אנחנו נמצאים ברמת השרון. יש לנו כאן רטיבות ותקרה של מטבח בקומה בדירה התחתונה, שנראית ככה בצילום הטרמי. אוקיי, זאת הרטיבות המשנית, והיא קרתה לאחר הרטיבות הזאת, שניתן לראות. רטיבות ממפגש קיר תקרה, שהמשיכה כלפי מטה לארונות המטבח, וממש יצא לנו כאן על גבי השיש. מתחת לקיר הזה יש לנו את הרטיבות גם בצד של חדר הרחצה וגם בצד של המטבח בצד השני. פתיחה שבוצעה בצנרת מים, כיוון שהיה חשד סביר לנזילה בצנרת המים. ביצענו בדיקת הצפה לצנרת הדלוחין, ובדיקת הצפה של צינור ניקוז הכיור, נמצא עיבוד מים משמעותי. עושים בדיקת הצפה לניקוז הכיור, ויש לנו כאן מים שיוצאים מהצינור ניקוז. הציפון שלנו לא מטפטף, אין כאן שום בעיה אחרת. אז ממש המים יוצאים לנו.